היי. יש שקשוקה? מה זה? אתה להשאיר פה את הרגליים? לא, באתי לאכול. לא, אני שואל, אם אתה רוצה, אז היית שם את זה קצת יותר שמה. אוקיי, אין בה. פה זה מפריע? אם אתה רק אוכל. אני רק... לא, לא, לא משאיר, לא. אני באתי לאכול, אחי. למה... יש לך ביטות ירק? ברור, לא יודע. אתה קושר אותו, אתה עושה בשכל, אתה רק לא שם לב. מה ברור, אני רוצה לשבת לאכול בכיף, לא רוצה לדאוג. יש חביתות ירק? יש חביתות ירק, יש שקשוקה. וואלה, אז אני אתחיל לאכול שקשוקה, אחרי זה ככה. אתה רוצה בפיתה או ב... שקשוקה בפיתה. שנייה, רגע, אני אקשור, אני כבר בא. אני כבר בא. היי, שלום. אך, אני מת על חביתות ירק שלכם. אז נתחיל עם שקשוקה ופיתה. כמה זה עולה? 20? פיתה, שקשוקה 25. בסדר. מקבל אשראי או רק מזומן? אין בעיה. אתה רוצה חומוס פינה? כן. כן, חומוס טחינה. אתה רוצה חצי מטובן? לא. חומוס טחינה, סלט טורקי. וסחוג. ו... גם מלפפון חמוץ פיה. חמוץ אני אשים לך בצלחת. אתה אוהב הרבה חריף? כן. אני משוגל חריף. כן, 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 זה סבבה. זה הולך מצוין עם שקשוקה. זה קצת מלפון ירוק? עגבניות, שיהיה עגבניות בחמוצים מלפון. לא האמינו, אגדה. בשנייה, כולם מתפוצצים. כולם מתפוצצים. מה זה יחד להביא למלחמה? זה הזמן הכי טוב לנו למלחמה, עכשיו דווקא להקיף אותם. הם מפחדים לגעת. 500 מחבלים נהיו עיוורים. עיוורים, זה יותר טוב מלהרוג אותם, תאמין לי. 500 נהיו עיוורים. כן, 500 עיוורים, 300, 500. הם לא יכולים, יותר טוב מלהרוג אותם. חינה, עכשיו הוצאות יהיה להם מלא. מלא הוצאות, טפל בעיוורים עכשיו, שיצא להם העיניים. הם לא יכולים יותר להילחם. יותר טוב. שר החוץ של איראן, הוא נפצע, עין אחד יצא לו, עין אחד הוא לא רואה מה כמעט. אז זה לא טוב. אם הוא עדיין, יש לו עין שהוא רואה קצת, זה לא... אתה לא רוצה להתפל לגמרי. יכול להיות שהוא לתפקד אם הוא רואה בחצי עין. אם הוא רואה באיזה עין, רואה משהו, הוא יכול לתפקד. זה לא יעמד מה עשו להם. זה דבר מטורף. כל העולם מתפעל. ישראל תפקיע את כולם, מה הייתה זה להם? וואו. האמת לא האמנתי שככה נביא להם כזה מכה. הם לא מאמינים, עדיין בשוק. הם לא יודעים מה קורה, איזה טכנולוגיה. לא, זה לא טכנולוגיה, אתמנת להם חומר. אתמנת להם חומר. לא, מה פתאום, אתמנת להם חומר. אתמנו להם חומר נפץ, 20 גרם חומר נפץ בכל ביפר. PETN. זה החומר שהייתה להם בתוך המכשיר קשר, ושלפני שהוא התפוצץ לו אותה, טיק, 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 התקבל, קיבל חום, ובום, התפוצץ להם בתוך הזה. שלחו להם להבל הודעה. הודעה, כן. אבל אבל שלחו אותה בפונט קטן כדי שהם יסתכלו טוב קרוב קרוב. והכל בא להם על הפנים. הכל בא להם על הפנים. כן. זה לא יאומן. אבל תאמין לי, אומרים עוד ישראל תפתיע אותם בנשק שהם לא יודעים איפה זה יבוא להם. הם לא יודעים איך להגיב, הם לא יודעים מה לעשות. הוא בכלל לא הגיב אפילו בקטעות, הוא מפחד שישראל תיכנס עכשיו. זה הזמן הכי טוב אבל להיכנס להם. הם רוצים לדבר במכשיר קשר, לא יכולים. זה הביפר, זה לא מכשיר קשר. נו לא, אבל הם לא יכולים למסור מסרים. הם מפחדים שיפוצץ להם בפרצוף. יש להם פחד. הוא אמר, לכל האזרחים, לכל הזה, כל המכשירים. זה כמו... זה הרתעה בצורה לא רגילה. זה כמו מה שעשינו למהנדס יחיא עיאש. אתה זוכר? את המהנדס של החגורות נפץ.
עם הטלפון אותו, הורדנו לו את הראש. צריך שיהיה שלום בינינו. כן. אני היה קיבוצניק, הייתי יחד בגולני. היינו חברים, מה זה בנפש? שמרנו אחד על השני, ואמרנו, הוא עולני, אני ההורים שלי באו מלבנון. הייתה אהבת חינם. ברור, ברור. רק אתה יכול לעשות דבר כזה. זה לא אני, אין לי קשר. כאילו, רק אנחנו ישראל, רק אתה. ברור, אבל אתה יודע, אולי אתה מודה. לא, לא צריך להודות, הוא לא צריך להודות. בוא לא נודה, אנחנו לא יודעים. זה עלום, זה יותר מפחיד. נכון, בוא לא נודה, למה אתה מודה? זה הבכירים שם, הילדים שלהם נהרגו. היי. בינתיים יש אולי 10 הרוגים שידוע, אבל מלא עברים. עזה אסור לעזוב עד שלא גומר, אבל יחד עם זה צריך לעשות את המקסימום להביא את השבועים. הוא לא רוצה להביא שבועים. אומרים בתי חולים שם מפוצצים, לוקחים אותם עכשיו לאיראן, אין מקום לבתי חולים. הם מסכנים, גם לא עובד שם מקום לבתי חולים. אין חשמל בבתי חולים בכלל, אין להם חשמל שם. יש מעל 4-5 אלף פצועים. 500 לא רואים, 300-400 מצב קשה. אבל אתה יודע מה צריך לעשות? שיקומו, כל האזרחים ילכו יקברו את חיזבאללה, את נסראללה. שיעשו את זה. כן, יש לו שם הרבה אויבים. ברגע שהם לא הולכים ועושים עליו ורוצים לחסל אותו, ישראל לא תעשה, ההפך, היא תעזור להם. ברור. לבנון, תחי, אנחנו לא רוצים שיהיה איזה... אבל הם פחדים לשתף, אבל הרבה שם הם פחדים לשתף איתנו פעולה אחרי מה שאהוד ברק עשה לצדל. בטח, למה אהוד ברק שהוא עזב, הוא היה נבלה. הוא זרק אותם לכלבים, את צדל, עכשיו לא רוצים לשתף איתנו פעולה. התעללו בהם שם. חלק פחדו להיכנס ללבנון. לא, אבל עכשיו אף אחד לא רוצה לשתף איתנו פעולה בלבנון אחרי מה שזרקנו אותם לכלבים. גם הוא יצא, למה יצאת? חייב להיות... אבל יצא גם בחיפזון ככה ביום יומיים, הפקיר אותם לחיזבאללה. הוא מתגאה בזה, עזב את זה והפקיר את כל הצפון. והצפון היום לא מוכן לחזור. מה, אנחנו רוצים לאבד את הצפון? כבר איבדנו, כבר... לא, אבל יש שם שטח... יחזירו את הכל, לא יעזור כלום, אף אחד לא ילך לכיוון הזה לאבד. אתה יודע מה אומרים שיש שתיים שאלו על זה. הם התחילו לחשוב, בגלל פה הקדימו את הפעולה לעכשיו. הקדימו את הפעולה לעכשיו, רצו לעשות את זה בזמן מלחמה. יש שם איזה שתיים שכאילו ראו איזה משהו משונה. איך שהם ראו משהו משונה, אז יש לך רבי פרץ, יש לך שם גם את המקליטים. אני מפחד שלא התחילו עכשיו את המלחמה. כשהם חשבו על זה, בום, פיצצת את זה. אני חושב שבמקום עכשיו להתקיף אותם, שזה הזמן הכי טוב, יחכו שבוע, שבועיים, ואז יפתחו את המלחמה, ניתן להם קצת להתאושש, זה הפחד שלי. שבמקום להתקיף אותם עכשיו, הממשלה שלנו תיתן להם להתאושש איזה שבוע, שבועיים, חודש, ואז יתחילו את המלחמה. יש הפתעות יותר גדולות מזה. הלוואי, הלוואי. מה, הם לא האמינו, אתה פרצת להם לתוך חיים אימא, אתה גם יודע מה הם יודעים עכשיו? שגם אתה שמעת כל מה שהם עוברים בקשר. לא, אנחנו במכשירים מטייוואן, בדרך מטייוואן ללבנון, אנחנו טיפלנו במכשירים, שמנו את החומר נפץ. איזה תודה. תקשיב, זה נורא, זה לא נורמלי. כל העולם משתגע, אומר, תודה, בחדשות, וכל העולם זה מופיע. אני ראיתי, כן. העולם לא יודע שיש דבר כזה. כבר עשינו את זה בשנות ה-90 ליחי היאש עם הטלפון מקורולה. זה משהו יותר משוכלל, זה לא לאדם אחד, זה לכולם. בטח. יש כאן משהו יותר משוכלל. טיפלו פה במלא מכשירים. לפני שהם עברו, קודם כל עברו דרכנו דרך המוסד. כן. אשכרה המוסד עשה הכל. תראה, אני חושב שאנחנו ביחסים טובים עם טייוואן. אז הם שיפו איתנו פה, נתנו לנו לטפל במכשירים. נתנו את הקוד. פרצת להם את הכל, וזה יכולת להיכנס לכל המחשבים. כנראה היצרן שיתף איתנו פעולה. טייוואן. אנחנו ביחסים טובים איתם. עכשיו, טייוואן מכחישה, היא אומרת, זה לא עבר דרכנו, זה עבר דרך חברה אירופאית. נו... יכול להיות. יכול שבאמת עשו ככה כדי לא להפיל את טייוואן. יכול להיות. כדי שלא לסבך אותם. אין לנו אינטרס לסבך אותם, הם עזרו לנו. איך אמרת מכשיר, שם את החומר נפץ עליי. אתה יודע איזה מכה זה בשבילה? 5,000 מכשירים. 5,000. חמש אלף. יש להם? כן.
כבר לא יודעים לספור את הפצועים, כבר לא יודעים איפה הפצועים שלהם. נהדר. היית אחד בתוך השוק, פום, איך הוא מתפוצץ לו? פוצץ להם במכנסיים, פוצץ להם בפרצוף. מי שפוצץ לו בפנים הוא נפצע קשה. מי שפה נפצע בינוני קל. אבל הוא לא יוכל להתרבות. הוא לא יוכל להתרבות, לא יהיו לו ילדים. הרבה מהם לא יהיו להם יותר ילדים. הרי יש להתפוצץ להם למטה. שקשוקה והשני... וואו, אחלה שקשוקה. בהתחלה ראיתי אירוע ביטחוני, אמרתי מה עכשיו, זה לא קשור אלינו. בהירות, זה, מה קשור אלינו? מפילים? לא. מפיליה? לא. אין להם כל כך איך, הם כל האלה שאמורים להגיב עכשיו מושבתים. זה יותר טוב מלהרוג. רק היית הורג אותם, אז הם קוברים וזהו, אבל עכשיו צריך לטפל בהם. ושם אין קופת חולים, אין טופס 17, על כל יום בבית חולים צריך לשלם. והכל... אתה עכשיו אמרת שזה אנחנו, שהיה בערך איזה משהו שזה פשטה שלהם. ברור שזה אנחנו עשינו. אף אחד בעולם לא חושב שזה לא אנחנו. חמורים. דווקא חיזבאללה לא טיפשים. דווקא חיזבאללה... לא, לא, הם דווקא התכוננו, הם גם לא פריירים, מה שאני ראיתי את הסרטונים שם. לא, מלחמתי איתם, אבל זה לא תהיה מלחמה, זכותה זה בטוח. אני אומר לך, הם לא אויב קל, הם לא פריירים. לא פריירים בכלל, זה בטוח שלך. ולא טיפשים, אל תזלזל בהם. אל תזלזל באויב אף פעם, בטח לא אויב כזה. ואני מפחד שלא יתנו את המלחמה עכשיו, ידחו אותה שבוע, שבועיים, ייתנו להם להתאושש ואז יהיה לנו רע. אתה אומר, אסור להביא להם להתאושש. אסור. גם לפתוח את המלחמה איתם. וואו, השקשוקה מעולה. זה בכל הזה, לא ימינו, זה אחד בבקה, אחד בזה, בבתים שלהם. בכל חבר לבנון, אני חושב שאפילו קצת בסוריה אפילו. כן, בסוריה גם. ובאותו זמן, נתנו פקודה למכשיר. הגדירו במכשיר שהוא מקבל הודעה מסוימת, אז הוא מתפוצץ. ממש, שינו לו את התוכנה, וכנראה שהיצן שיתף איתנו פעולה. או שיש לנו סוכן מוסד בתוך היצרן. שתול שמה. אצל היצרן. שינו את התוכנה של המכשיר. טוב. כמה עולה חביתת ירק ככה בלי פיתה? כמה עולה חביתת ירק ככה בלי פיתה? כמה? טוב, אבל אני אקח אחד ויוכל, ועוד מעט אני אקח תקורי. שקשוקה מעולה. קשה למצוא שקשוקה טובה כבר. הייתי כל כך נואש לאכול שקשוקה טובה. הלכתי ליפו לדוקטור שקשוקה, התאכזבתי אכזבה של החיים. כן. אם הוא דוקטור שקשוקה, אתם פרופסורים לשקשוקה. תביא לו, תביא לו. באמת, אמרו לי.
אם ההוא דוקטור שקשוקה, אתה פרופסור. איזה שקשוקה עשית. הוא עשה לי שקשוקה חמוצה, עגבניות חמוצות, הרג אותי. טרי, זה טרי של היום, אנחנו גומרים. אני לא יודע איזה עגבניות הוא שם. את הרוטב אנחנו זורקים בסוף היום. הוא עושה רוטב, שם קצת, שם ביצים, רוטב של חודש אתה יכול לאכול, אז בגלל זה חמוץ, אם זה חמוץ זה מקולקל. גמר אותי, עשה לי חמוץ על הנשמה. אז אני אומר לך, אם זה... זה זה יפה, אני אקח את זה. אם זה חמוץ, זה מקולקל, אין דבר כזה חמוץ. כן. תודה. זה נכון, אוכל חמוץ ומחוקה. כנראה, היה חמוץ בתיאור. הוא לא מבשל כל יום שקשוקה. הוא מבשל בשרים כאלה גדולים. אצלנו אין, זה עגבניות גם. זה לא... בייסי. אולי הוא שם עגבניות רקובות, אני יודע, הכי זול שהוא מצא. הוא קונה עגבניות, והוא שם מוכל. פה, אתה יודע, היו פה שוטרים שהיו אוכלים, אומרים, מה? כולם קיבלו ממנו כאבי בטן. באו אולי, התחילו לאכול פה שקשוקה, אומרים, זה שקשוקה. תחנה משטרה כבר נסגרה? כן. אם הוא דוקטור, אתה פרופסור. הוא באמת, איך קורא עצמו דוקטור? אני באתי עם ציפיות, האמת, באתי... חשבתי סוף סוף יהיה לי שקשוקה טעימה. הם מקבלים כאבי בטן. הרבה מקומות הפסיקו לעשות שקשוקה פה בחולון. היו פה הרבה, היו פה עוד כמה שעושים שקשוקה טובה. היה את רוני, מפגש מקסיקו, נסגר. הוא עשה שקשוקה מעולה. היה לי איזה חבר בדובו שהיה עושה שקשוקה והוא הסתיק, הוא אומר לא משתלם לו. איפה אתה גם פה בחולון? כן. איפה? ליד דובוז. חוב הטייסים. זה שקשוקה נגמר מחר בישול חדש. אז זה לא חמוץ. אבל החביתות יורק שלכם זה גם נאמבר וואן. וואו. איזה חביתת ירק. כל יום תראי, אנחנו לא משחקים עם הקיבה של האנשים, תדע לך. איך קוראים לכם? מפגש אמצע הדרך? כן. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. הנה, נסראללה אינה מחר ב-5. הוא עוד לא נעם? עוד לא נעם. מחר הוא אינה. הוא לא ידע מה להגיד. הוא יש לו פה, הוא יודע תמיד מה להגיד זה. חביתות ירק, וואו. מחר הוא אינם, בוא נראה מה הוא יגיד. כן. וואו. וואו, יגיד את הבושית הרגיל שלו. עוד בעת נקמה, תבוא נקמה, נקמה. בושית הרגיל שם. אבל הוא דווקא, הוא אחד שעומד במילה שלו, שהוא אומר שהוא יעשה מה שהוא עושה. וואו. אני אוכל עכשיו... אני אקח עוד שקשוקה. עוד שקשוקה, ואחרי זה אני אקח שני חביתות ירק טייקאווי. אתה מביא לשקשוקה? כן. חומוס טחינה, סחוג. גם טורקי. גם חריף ככה? עוד. עוד? עוד, אני משוגע על חריף, כן, ככה, כן. גם סרט טורקי. דברת חמוצים בצד. חצי לתאר? מה? לא. חצי לנו אוכל. תחינה. אפשר חמוצים קצת. עשה הכל, שתי...
אם אפשר צוחית קצת חמוצים בצד, הנה איפה, הנה. ואפשר בצוחית הזאת, חבל נרחלך עוד אחת. תודה. וואו, תודה. בלם מודיע, נסראללה אינה מחר בחמש. נראה מה הוא יעשה. תראה, הוא אסור זלזל בו, הוא אחד האויבים הכי קשים שלנו, הכי חכמים, הכי מתוחכמים, הכי מסוכנים. הוא לימד את החמאס את העבודה. חמאס עומדים ממנו, תלמידים שלו. הוא המורה, הוא המאסטר. הבעיה שהוא התחיל כבר לזלזל בנו. הוא אמר שאנחנו קורי עכביש. הוא אמר שאנחנו חלשים. ישראל חלשה כמו קורי עכביש. זה נקרא, זה היה נאום מפורסם שלו, נאום קורי עכביש. שכל העולם מכיר את הנאום הזה שלו. הוא אמר, ישראל כל כך חלשה כמו קורי עכביש, רק תושיט את היד אתה קורע אותה לצורה. קורע לישראל את הצורה. מה שכן, כל החברים שלי שהם לא מהארץ, אמרתי להם, אתם רואים מה קורה שהם מתעסקים עם יהודים? אל תתעסקו עם יהודים, אסור להתעסק עם יהודים. מי שמתעסק עם יהודים, זה מה שקורה לו. שופקה. טוב, את השקשוקה אני ארוז טק אווי, יש שקית, ואני אקח גם, עוד שתי חביתות ירק. וכך שתי חביתות אתם שמים הרבה מה תפוח אדמה ובצל אני אוהב גם את זה אני אוהב את האפויות כן, אני אוהב אותם קצת צרופות האפויות טוב ככה אז זה 20 אכלתי עוד אחת 30
בוא עוד שתי פיתות, זה עוד 50, 80. איך רחוב הטייסים? מה? אתה אוהב את האזור? בניינים מאוד ישנים, אתה לא מכיר? אתה גר לבד? לא, יש לי בת זוג. יפה. יש לך ילדים? עדיין לא. בעזרת השם יהיה. אתה אומר אתה לא ממהר. האישה קצת יותר, אתה יודע, האישה, אנחנו אין לנו מהר, גברים, אתה יודע. למה, עד כמה היא? עברה את ה-40. אנחנו לא, אנחנו שלנו לא כך צעירים. כן. בבקשה, הצלחת. תודה לכם, אחלה שקשוקה ואחלה חביתות ירק. תמשיכו ככה. כיף.